לפרק נוסף של סוף הדרך, הפודקאסט שבו נדבר על איך חיים בשלום עם המוות. והיום נדבר קצת על החוויה האישית שלנו. המפגש שלנו עם המוות. כן, מאיפה הכל התחיל. אז אולי תתחילי את, תספרי קצת, כי את איבדת קודם. נכון. אני בעצם נולדתי לתוך החוויה הזו, כי אני חושבת שאם אני מדייקת בפרטים, כשעוד אימא שלי הייתה בהיריון איתי בחודש התשיעי, אבא שלי עבר ניתוח לסרטן שהיה לו בעמוד השדרה. ונולדתי לתוך מציאות. וכמה הוא היה אז? הוא נפטר כשהוא היה בן 38, והייתי בת 10, אז בגיל 28. אבל מאיזושהי שיחה שהייתה לי עם אימא שלי, אז כבר כשהוא היה בן 18 או 17, 18, 19, הוא היה מתלונן על כאבי גב, והיה ספורטאי. אבל אז, את יודעת, כאבי גב, או זה משהו אורתופד, במשך שנים הוא סחב בכאבים האלה. ואנחנו מדברות על ארגנטינה. על ארגנטינה, נכון. ואז בארץ, אני לא יודעת בדיוק את הזמנים, את הציוני זמנים, אבל עשו לו פה את ה-CT הראשון שהביאו לארץ, מכונת ה-CT, הוא עבר את ה-CT הראשון בארץ, והוא הובחן עם סרטן, עם סוג של סרטן שהתפשט לו לעמוד השדרה. זה סרטן מוח, אם אני לא טועה, זה איזשהו סרטן מוח, אסטרוציטומה, אם אני זוכרת נכון, והוא התפשט לעמוד השדרה. זאת אומרת שאני נולדתי, הוא היה מאושפז בבית לוינשטיין אחרי ניתוח, לתקופה די ארוכה. כשאת נולדת? כשנולדתי. וואו. אני נולדתי כשהוא כבר מאושפז בבית לוינשטיין בשיקום אחרי ניתוח, ובמהלך כל 10 שנים זה בעצם היה מין הוספיס בית ארוך, שפעם בכלל לא היה דבר כזה שנקרא הוספיס בית, אבל היה ירידה הדרגתית במצב שלו, במצב התפקודי שלו. אני לא זוכרת אותו הולך, אין לי איזו חוויה ויזואלית שלו. זאת אומרת, הוא היה חולה כל הילדות שלך. כל הילדות שלי עד הרגע שהוא נפטר. וואו. נולדתי לתוך מציאות של אבא חולה מאוד. והוא היה בעצם חולה בסרטן אז, או שהוא היה נפגע מהניתוח? הוא גם נפגע מהניתוח וגם הייתה את הפגיעה של הסרטן, אבל אני אומרת לך, מין חלקי דברים, כן. כי לא יודעת למה, אבל אף פעם לא היה לי על זה איזשהו שיח מעמיק עם אמא שלי. בכלל נושא המוות אצלנו במשפחה, הוא קיים, הוא נוכח, אבל הוא לא מתוקשר יותר מדי. טוב, לא מתעסקים אצלכם במוות אף אחד, אז כן, למה לדבר על זה? נכון. זה מעניין, כי כתגובה לזה עם המשפחות שאני נפגשת, זה נורא חשוב לי לדבר על הנושא הזה, אבל במשפחה שלי זה פחות. אז זהו, במשך 10 שנים, מהיום שנולדתי עד גיל 10, הייתה הידרדרות, בסופו של דבר הוא סיים את חייו כשהוא בנכות מלאה, עם קנולה, פיום כזה בנשימה, כיסא גלגלים, לא מתקשר, חמצן, עובד זר ישראלי, אז לא היו עובדים זרים, היה מישהו ישראלי. איפה הייתם? בקיבוץ, בנו לו חדר נוסף אצלנו בבית, היה לנו בית שהיה יותר גדול משל כולם, בזכות זה כדי שיהיה לו חדר נוסף, ששם גם העובד הזר היה איתו, המטפל, זה היה מטפל, זה לא באמת עובד זר. וזה היה מפגש. עכשיו, זה רק היה מפגש החווייתי, כי ברמת התקשורת, אף אחד לא תקשרת איתי את זה, כלום. מה ידעת? לא ידעתי. מה ידעת על מה שקורה לאבא? לא ידעתי שום דבר. אבל ידעת שאבא חולה. ידעתי שאבא חולה, כי ראיתי אבא חולה, וחייתי לצד אבא חולה. חייתי לצד אבא שעם כיסא גלגלים, בהתחלה כיסא רגיל, ועם הזמן כיסא חשמלי עם ג'ויסטיק, ואני יושבת על אבא שלי, ואנחנו נוסעים ככה לטייל. מה היה המצב הקוגניטיבי שלו? תקין לגמרי. צלול ומתקשר. צלול ועד הסוף הוא גם תקשר, היה גם איזשהו לוח תקשורת כזו, שהוא היה יכול לעשות את תקשר, אפילו יש לנו איזה שיר, הוא היה כותב שירים, ויש לנו איזשהו שיר אחרון שהוא כתב, עליי ועל אחותי, שהוא כתב את זה דרך הלוח תקשורת. וואו. כן. יש לך את השיר הזה? יש לנו את הכל אצל אמא שלי באיזה ארגז עץ כזה. טוב, תביאי יום אחד. כן, כן, אני אביא, יש שם מלא דברים, הרוב בספרדית. אז זה כאילו אני והמוות היינו שזורים עוד מאז שהייתי בהיריון. לא דיברו איתי על זה, לא אמרו לי אבא חולה. תראי, זה קיבוץ של פעם, זה לא מדברים רגשית, ובכלל ילדים זה לא יצורים שצריכים לתת להם יותר מדי התייחסות לגבי המצב הרגשי שלהם. כן. אז פשוט יש אבא שהוא חולה, ואחר כך הוא חולה מאוד, ואחר כך הוא גוסס, ואחר כך הוא מת,
ויש שם ילדה בת 10 בתוך החוויה הזו. כמה הייתה אחותך? בת 16, היא 15 וחצי. אז היא יותר ידעה מה קורה, גם כשאבא שלי היה מאושפז, היא הייתה הולכת ושומרת עליו שם באשפוז. הוא היה נכנס ויוצא כל הזמן, כי זה גם היה מלווה איזה נכות בגוף, והחמרה של המצב, אז כל הזמן היה בין אשפוזים לבין הבית. אז אני פשוט חוויתי את המוות הזה יחד איתי, לא היו לזה מילים, לא דיברו איתי על זה, באמת, לא דיברו איתי על זה. לא אמא שלי, לא איזה מבוגר אחראי אחר בקיבוץ, לא המטפל העיקרי שלנו בקיבוץ כזה, לא מטפל עיקרי של אבא שלי, המטפל קראו לזה המדריך, מטפל בקבוצה שלנו, של הילדים בקיבוץ, אף אחד לא דיבר איתי על זה. וכשאבא שלי נפטר, אני ממש זוכרת את הרגע, שאחרי שהוא נפטר ויש את השבעה, שגם לא באתי ללוויה, ברחתי. ואף אחד לא היה שם. את בחרת לא להיות? זאת אומרת, יכולת להיות? יכלתי להיות, ואף אחד לא החזיק לי את היד ואמר לי בואי, אף אחד לא הכין אותי למה זה הולך להיות, אז פשוט ברחתי, ברור, אני לא אבוא למקום. אבל מה אמרו לך על המוות שלו? לא אמרו לי שום דבר על המוות שלי. הוא מת בבית? כן, האמת שרגע המוות שלו זה רגע מאוד חזק, אני חייבת להגיד אמא שלי לא ממש יודעת את זה, אז היא עכשיו תשמע את הפודקאסט, היא תדע, ותראי, אני בת היום 48 עוד שנייה, וזה שיח שעוד לא דיברתי על זה עם אמא שלי, על רגע המוות של אבא שלי. וואו, מדהים. כי זה קטע הרגע שלו, שהוא נפטר. זה היה בבית, ואני ישנתי הרבה אצלם במיטה, אבל לאבא שלי היה חדר משלו כבר, אז זה המיטה של ההורים שלי, ורק אמא שלי ישנה שם. אבא שלי, החדר שלו היה צמוד לחדר של אמא שלי, ואז אני מתעוררת באמצע הלילה, ואני שומעת את אמא שלי צועקת בספרדית, ושתי שכנות כמו החיות של אמא שלי יורדות, גרנו במין בניין דו-קומתי כזה, יורדות מלמעלה, ואני שומעת אותה צועקת, הוא לא נושם, והבלוני חמצן לא עבדו, ואמבולנס מגיע, ורעש ובלגן, ואני שוכבת במיטה, בשקט, לא זזה, וואו. לא אומרת כלום, שומעת את כל הדבר הזה, ברגע אחד שקט, אני מבינה שבעצם פינו אותו עם האמבולנס, אף אחד לא היה בבית, ואני נרדמת. וואו. ואני בבוקר מתעוררת, ואחותי ואימא שלי מגיעות, באות אליי, בוכות, ואני כבר יודעת, ואני מתחילה לבכות. ובעצם זה היה הרגע של המוות שלו. לא היה איתי אף אחד, וזה מאוד משקף את כל החוויה שלי עם המוות. כן. לא היה איתי אף אחד שם, אף פעם. היה רק בשביל לעשות איזה צ'ק כזה, את יודעת, אז שמו אותי, הלכתי בבית ספר, היה איפה שיש התחנה הפסיכולוגית, אז לתקופה הייתי הולכת מדברת עם מישהי, לא יודעת אפילו על מה דיברנו, אני רק זוכרת שם מיץ פטל ועוגיות. כאילו לא באמת התייחסו לחוויה, אני זוכרת איזושהי אמירה מאוד קשה וכואבת, אחרי שאבא שלי נפטר, וזו הייתה השבעה, והמטפל שהיה אז, המטפל בקבוצה שלנו בקיבוץ, הייתי תמיד ילדה מופרעת, ואז הוא בא אליי ואומר לי, את צריכה להתנהג יפה בשביל אמא שלך ובשביל שירלי, אחותי. ושום התייחסות לזה שאני ילדה בת 10, שהרגע איבדתי את אבא שלי, ואני אמורה להתנהג יפה ולא לעשות בלגן. אני עברתי את השבעה במלונה עם הכלבה שלי, או עם חברים שלי. הייתי מנותקת לגמרי מעולם המבוגרים, ולא היה שם באמת אף אחד שהושיט יד, ובכלל להסתכל. ואת הרגשת את זה כבדידות, או שזה משהו שבדיעבד את מסתכלת? בדיעבד, לא, ברור. את יודעת, כשילד חי את החיים שלו, הוא לא מסתכל על החיים שלו בעיניים חיצוניות. אבל לפעמים מרגישים את הבדידות, מרגישים לבד. הרגשתי הרבה בדידות, אבל לא היו לזה מילים. זה לא שאמרתי, העולם המבוגרים לא מתנהל נכון. ואיך את מרגישה שהחוויה הזאת, ואנחנו מתחברות להיום? אז היא באמת מהדהדת לי מאוד חזק. היום זו מתנה מאוד גדולה עבורי, כי בזכות מה שעברתי, אז אני ממש בבשרי יודעת מה חשוב לילדים שנמצאים בנוכחות של מוות. וכשאני מגיעה לבית, אני ישר מסתכלת אם יש ילדים בסביבה, ואני מדי מהר מתייחסת לזה, ואומרת מה אני חושבת, ואני תמיד גם פותחת בזה כדי שהם ירגישו שאני לא סתם באה להם סיסמאות, ועכשיו הם צריכים לעשות איזשהו ניסוי על הילדים, שגם אני עברתי את זה, ובתור זה שאני עברתי כילדה, אז אני מדברת איתם עכשיו מתוך החוויה של אותה ילדה ומה ילדים צריכים. ואני יודעת מהצד שלי כמה זה משמעותי לאנשים שאת מביאה את הצד הזה. כן, כן. את יודעת, אנחנו נדבר הרבה על ילדים בסביבת המוות, אבל באמת אחד הדברים העיקריים זה לערב את הילדים. להגיד להם מה קורה.
כל ילד בהתאם לגיל שלו. זה ילדים קטנים בני 4, 5, 6, אז הם יכולים להביא ברמה של כוס מים. אז כשאני נכנסת לבית, אז כמו שאמרתי קודם, אני רואה את הילדים, אני רואה את הגילאים שלהם, אני מנכיחה את להורים כמה זה חשוב לדבר על המוות. ההורים מצליחים להבין את זה, שזה משמעותי, ואז אנחנו מנסים להבין מה זה אומר להיות משמעותי. פשוט כשהילד משמעותי, אז הוא עובר תהליך של פרידה הדרגתית. לי, אבא שלי מת פתאום. למרות שבאופן הגיוני, היית אומרת, אני ראיתי את ההידרדרות שלו, אז ברור שאת יודעת שהוא הולך למות, אבל אני אומרת לך, שעד היום שהוא נפטר, זה לא היה בכלל בתפיסה שלי, שאבא שלי הולך למות, והוא כבר היה באמת משותק לגמרי, חמצן, לא מדבר, שוכב במיטה, זה בכלל לא עבר לי בראש, אני לא חושבת שזו מחשבה, שילד יכול לחשוב אותה באופן עצמאי. אני לא יודעת, נראה לי, ילד צעיר, אני מדברת על ילדים צעירים. גם ילדים לא צעירים, זאת אומרת, ההכחשה היא גם אצל מבוגרים. אנחנו רואות את זה, שאנשים ממש ברגעים האחרונים שלהם, ועדיין אנשים לא עד הסוף מבינים שזהו, זה מאוד מאוד קשה לקלוט אפילו לנו כמבוגרים, ועל אחת כמה וכמה, כשמדובר בילדים וכשלא אומרים להם. וגם כשאומרים להם, זה לא תמיד נקלט, כי איך אפשר באמת לקלוט את זה? כן, אני לא יודעת כמה באמת אפשר לקלוט תפיסה כזאת שאבא או אמא הולכים למות. אבל הנה, אנחנו מכירות משפחה שכן עשו עבודה שם עם הילדים, והילדים כן הבינו, כן ראו שם איזשהו שינוי בקשר עם הילדים, אחרי שהנושא הזה דובר, אז כן הילדים הבינו ברמה מסוימת. נכון. אז אני לא הבנתי, לא ידעתי, באמת, זה לא הייתה לי משוואה כזו, אבא חולה, ימות. לא היה דבר כזה. נכון. אז היום, כשאני מגיעה, כן חשוב לי שינחיכו את זה מול הילדים, ויש, נגיד, פעם אחת נכנסתי לאישה עם 6 ילדים, היא נפטרה מאוד מהר, ובביקור הראשון שכבר הגעתי, הייתה צריכה לקבל עירוי נוזלים, ולא היה לה עוד מטפלת, ולא היה לה עובד זר, והנער שלה הוא זה ששמר עליה באותו הרגע, כשאני הגעתי. 6 ילדים, כשהגדול הוא נער? כן, לא בטוחה שהוא היה הכי גדול, פשוט באותו הבית, באותו הרגע היה רק הנער, האבא עבד, כולם היו בבתי ספר, והיה שם אחד מהילדים שהוא היה נער בן 16-17, שמר עליה. אבל אנחנו היינו אומרים לתת לה עירוי נוזלים, וזה היה מאוד משמעותי, ועירוי נוזלים, את צריכה שיש שם בן אדם, שנשאר שם אחרי שאני הולכת, והוא נשאר עם העירוי נוזלים, ומחליף את הבקבוקים. וככה מהר מאוד אני רואה את הנער כזה עומד בדלת, ואני עושה תוך ההבנה שלי שכדאי לערב אותם, וכמה זה חשוב ומשמעותי, ואני יודעת שהאימא שלו לא הולכת לחיות עוד הרבה זמן, ואני רוצה לערב אותו כמה שיותר מהר, ואני מסתכלת עליו, קצת עושה גם חישובים שאני רואה אותו כאדם חזק, שהוא כן יכול לעמוד במה שאני אומרת לו, ואני אומרת לו, אם הוא מוכן להיות אחראי לנוזלים, וסיימנו את הביקור הזה, זה היה כמו איזה סשן ריפוי עבורו ועבור אמא שלו. לפחות בחלק מסוים, סיימנו בזה שאני מחברת אותה לעירוי, ואני מלמדת אותו איך להחליף, והוא אמר שהוא לוקח את זה על עצמו. וראית איך משהו בתנועות שלו היו הרבה יותר רכות. בעצם, והוא התעסק בדברים מאוד מורכבים, יחסית, מורכב להחליף לאמא שלך עירוי, זה לא פשוט לראות את אמא שלך כזו חסרת עצמאות, אבל בעצם זה שהוא היה מעורב, והוא היה משמעותי בטיפול, כן. נוצרה שם איזושהי רכות, הוא בעצם קיבל תפקיד. בדיוק. היה לו שם איזושהי פונקציה משמעותית, הוא יכול היה לתת, הוא היה יכול דרך הטיפול בעצם להיות בקשר עם האמא. בדיוק. גם בלי להגיד את המילים בהכרח. כל כך משמעותי, נותן כל כך הרבה כוח. אני חושבת על עוד בית של הדבר הזה עם ילדים הרבה ילדים, כשהם מתבגרים והופכים למבוגרים, אז יש ילדים שאיבדו את ההורים שלהם בילדות, וההורים לא אמרו להם ולא נפרדו מהם ולא השאירו להם שום דבר. שזה גם, איך את חווית את זה? אז אני אספר איזשהו סיפור מקסים שהיה לי לא מזמן, שבחור בן 40 וקצת, שהיה אצל ההורים שלו, הוא היה כבר ממש בסוף חייו, אז הוא לא יכל להמשיך להיות אצל המשפחה שלו שהייתה בדרום הארץ, והוא בא והיה אצל ההורים, והם סעדו אותו באופן פשוט מדהים, ושוחחנו שם על המוות בצורה מאוד מאוד פתוחה, זה לא משהו מובן מאליו, באמת אני, האמא והבחור, היו שם שיחות עומק על המוות ועל אחרי המוות,
כמו, לפעמים זה היה נראה כמו פגישה עסקית על מה קורה אחרי המוות מבחינתו ומה הוא רוצה, ולפעמים בשיחות רגשיות. כאילו מאוד יבש, מאוד טכני. לפעמים טכני מאוד, ולפעמים רגשי מאוד, אבל מאוד מאוד פתוח וכנה, שזה היה פשוט השראה לראות את האמא, איך היא מסכימה, ובהתחלה היא אמרה שהיא לא רוצה, הוא ניסה להביא את השיח, היא אמרה שהיא לא מוכנה, ומהר מאוד היא הבינה כמה זה משמעותי. כשאמרתי לה, הוא זקוק לזה ולא נשאר עוד הרבה זמן, אז בואו נדבר על זה. ומה שעלה משם זה החשיבות, אמרתי לו, יש לך את האפשרות להשאיר מתנות לאוהבים שלך. יש לך אפשרות להקליט את עצמך, לכתוב את עצמך, ואז סיפרתי על החוויה האישית שלי. לא היו ילדים. יש לו גם 3 ילדים, וגם להורים שלו, וכשאמרתי את זה, אמא שלו מיד ככה קפצה ואמרה, זה מה שאני הכי רוצה, שהוא רק ישאיר לי הקלטה, שאני אוכל לחזור לקול שלו כשאני ארצה. ואמרת, סיפרתי להם על הסיפור שלי, וכמה צר לי שאין לי שום דבר שנשאר לי מאבא שלי, שהוא ישיר אליי, ואם הוא היה משאיר לי משהו שמיועד אליי, זה היה מתנה יקרת ערך. זה חסר לך. מאוד. תראי, זה לא חסר לי ברמה היומיומית, אבל אם היה לי את זה, אז זה היה אדיר. ויכולת להשמיע את זה לילדים. להשמיע לילדים, להשמיע לעצמי, לשמוע את הקול של אבא שלי. אתה יודע, דברים כאלה, ועוד קול של אבא שלי, שמדבר את הדברים עבורי, שהוא רוצה שאני אשמע אותם. כן. אז זה משהו שהוא גם מאוד מאוד חזק, שמאוד חשוב לי שאנשים ינצלו יש לכם את ההזדמנות הזו לעשות את זה. תכתבו להם, תקליטו את עצמכם, משהו. כן. תגידו להם, דברו עם הבן אדם, דברו עם הילד. ואני זוכרת שבזמנו אני ואת דיברנו, את אמרת על העניין הזה של האבלות, של ההבדל בין האדם שנשאר חי, איך הוא מתאבל, אם הוא לוקח את זה בסופו של דבר לאזורים של דיכאונות, או לאזורים של איזושהי עוצמה. את זוכרת עם אנשים שעוברים יחד עם האדם הבוסס את התהליך, או לא? של מה אתה משאיר אחריך בעצם, איזה, לא בהיבט החומרי כמובן, אלא בהיבט של איך שאתה מת, מכתיב הרבה את איך מי שנשאר אחריך יתמודד עם האובדן, בדיוק. אני חושבת שאם באמת היה שם מקום, שיח מולי ואיתי על המוות, שיחות שלי עם אבא שלי ברמה של ילדים, לא שיחות עומק יותר מדי, שאני הייתי יותר משמעותית, שם הייתי מתאבלת אחרת. אני בעצם לא התאבלתי שנים. איפה אבא שלך בחיים שלך? אני תמיד אומרת, יש כאילו אבא חי ואבא מת. אבל מה קרה ליחסים אחרי מותו? אז זהו, האבא המת עבורי, היחסים שלי עם אבא שלי נהיו הרבה הרבה יותר קרובים מאז שהוא נפטר, וגם בשנים האחרונות של החיים שלי כיום. אני מנהלת איתו שיחות. כשאני הייתי ילדה, אבא שלי, לא היו שם יותר מדי שיחות, הוא היה חולה המון. ואנחנו גם היינו בקיבוץ, זה גם אז זה מה שאני מעניין אותי להבין. בעצם הוא מת, ואז הוא מת. זאת אומרת, בהיבט הזה שלא דיברו על זה שהוא עומד למות, ואחר כך גם לא דיברו איתך אחרי, על זה שהוא מת ומה קורה עם זה. ואיך אני מרגישה לגבי זה. אז איך בעצם, איפה נשמרה הנוכחות שלו, או שהיא נעלמה ואז חזרה? זהו, אני חושבת שהיא יותר נעלמה ואז חזרה. במשך שנים, עד גילאי ה-20 המאוד מאוחרות שלי, או אפילו 30 המוקדמות, הייתי מספרת את הסיפור של המוות של אבא שלי בצורה, לא יודעת איך זה היה נשמע, אבל איך שאני הייתי מספרת את זה בתוכי מנותקת לחלוטין. סיפור. וגם לא היה לי הרבה מפגש רגשי עם אבא שלי במהלך כל השנים האלו. ואולי זה קשור גם ללידת הילדים שלי. כן. את יודעת, יכול מאוד להיות. היום, ובטח כבר בשנים האחרונות, אני מדברת עם אבא שלי המון, אני מבקשת ממנו, אני כועסת עליו, אני אומרת לו הרבה פעמים, כשאני מבקשת ממנו עזרה בדברים מסוימים, אני זוכרת עצמי באיזשהו שיח קצת עם כעס עליו ותסכול על דברים שקורים לי, ואני אומרת, אתה אבא שלי, אז בואו תעזור, כאילו אתה לא חי, אין לי אבא חי שיבוא ויתמוך ויעזור, אז בואו תעזור לי במה שאתה יכול עכשיו. אני מאוד מאוד מתקשרת איתו עכשיו. מה שהמון שנים היה שם ניתוק מוחלט, שאני כמעט בטוחה שזה בזכות זה שבאמת לא תקשרו איתי, אז לא היה לי שום עיבוד על המוות שלו. אבל בזכות זה אני יכולה לדעת מה נכון עכשיו. את יודעת, על דרך השלילה גם אפשר ללמוד המון דברים, אז אני שמחה על זה. אז זהו, אז אולי תגידי רגע, מה למדת מהסיפור נקרא לזה? מה אנשים יכולים לקחת מהסיפור הזה, אם את יכולה, את מה שאת נותנת לאנשים בהוספיס שיש להם ילדים? אז שוב, אני קצת כאילו נגעתי בזה לפני. קודם כל, להבין שיש שם ישות
שהיא כרגע בדמות ילד, אבל היא קיימת בתוך המרחב הזה. וגם אם הילד הזה לא הרבה נמצא בבית, הוא חלק בלתי נפרד ממה שקורה וצריך לתת לזה את מלוא תשומת הלב. והילד הזה הולך לחיות אחר כך חיים שלמים בלי האבא או האמא. ואני אומרת, אני להסתכל על הילד לא רק על עכשיו בתור ילד, אלא גם איך הוא הולך להיות ולחשוב בהתאם לזה איך נכון להתנהג עכשיו. לחנך את הילד איך להתמודד מול מוות ומול האובדן שלו. לערב אותם בטיפול, בהתאם לגיל של הילד, ולא משנה גם אם זה ילד פיצי. אז להגיד לו להחזיק את הצמיחה ולשים את הצמיחה מעל הכתפיים, ככה מעל הגוף של אבא, לעטוף אותו. לא משנה מה. לערב אותם, לשאול אותם מה הם יודעים. אני הרבה פעמים עושה שיח רק עם הילדים, המבוגרים נמצאים שם, אבל שיח עם הילדים או עם הנערים, היה לנו איזה שיח מדהים עם נכדים, בדיוק היו שם נכדים וילדים, שיח פתוח, בואו תשאלו מה אתם רוצים לשאול, והילדים היו שם, זה היה מדהים, זה היה כמו הרצאה. הם פשוט היו, כאילו אנחנו עושים להם הצגה, זה היה אני ועובד הסוציאלי, והנכדים יושבים שם ומסתכלים עלינו, בכלל כולם היו בהלם שאנחנו בכלל מציעים, בואו נדבר. המבוגרים כאילו מסתכלים עלינו, כן, נדבר עם הילדים, את בטוחה, כי במקרה הגיעו לשם נכדים לבקר. וזה היה מקסים. אז כן נדבר, כן נתקשר, אם לא יודעים מה להגיד, תמיד אפשר לשאול את הילד מה אתה יודע ומה אתה רוצה לדעת. ואני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב, אנחנו הכרנו מישהי מאוד אהובה ומשמעותית, שבטח עוד נחזור ונדבר עליה, שברגע שהיא ובעלה עשו את השיח עם הילדים, היא אמרה חד משמעית שהתאפשרו רגעים שלא התאפשרו לפני עם הבת שלה, וגם עם הבן שלה, פשוט הבת הייתה גדולה יותר, כי שתיהן ידעו שיש כאן משהו מאוד יקר שקורה עכשיו, וכבר שוחחנו עליו, אז זה קיים, זה לא כזה מתחת לפני השטח, אז כבר פועלים בהתאם. אני רוצה להגיד גם שהרבה פעמים אנחנו חושבים שאם נגיד את המילים, אמא הולכת למות או אבא הולך למות, אז אנחנו באותו רגע בעצם נטיל איזה פצצה, כשבעצם הילדים יודעים לרוב הרבה יותר ממה שאנחנו מדמיינים, ומה שהם משלימים בראש הוא בדרך כלל יותר נוראי מכל מציאות. זאת אומרת, אני חושבת, אם לי היו אומרים שאבא שלי הולך למות, המחשבה הזו לא הייתה קיימת בי. אבל אם היו אומרים לי, זה היה מרגיע. היית מבינה שאת יודעת. זה היה מרגיע. זה היה נותן מילים לתחושה שאת כבר נמצאת בה ומסתובבת איתה. בדיוק. ואז זה לא, אני משאיר את זה ברמה של איזו חרדה אמורפית כללית, אלא באמת נותן לזה אחיזה במציאות, וגם מפיג את הבדידות. כי כשאת בלי מילים בתוך חוויה שאת לא יודעת מהי, זו בדידות מאוד מאוד קשה. כן, גם לא יכולה לתקשר אותה, כן, אפילו לא יודעת את מה אני מתקשרת. ועוד דבר מאוד חשוב, אני חושבת שאנחנו נוטים הרבה פעמים, את אמרת שאת ברחת מהלוויה, אבל אני הרבה פעמים נתקלת בהורים שלא ברור להם מה לעשות עם הילד בדבר הזה של ההלוויה. ואני תמיד מעודדת, כן, זאת אומרת, תלוי כמובן בגיל של הילד, בקונסטלציה המשפחתית וכו', אבל הברירת מחדל מבחינתי היא כן להיות ליד מיטת החולה, כן ללכת לבית החולים, וכן ללכת להלוויה. כי איך נלמד? אנחנו הרי הפכנו לחברה שהיא בורה בענייני מוות, עד שמישהו קרוב לא מת לנו, אנחנו לא ראינו אדם גוסס ולא ראינו אדם מת, וכל הדבר הזה הוא סוג של נעלם, ואנחנו מאוד מאוד בורים ביחס אליו, ודווקא כשיש לילדים הזדמנות כזו, להיות שותפים לאיזשהו תהליך שהוא טבעי, והוא גם נאמר. זו המציאות, זה להיות מחובר למציאות עצמה. אלה החיים, ואנחנו לא מסתירים חלקים מהחיים. ואז יש גם איזו למידה שהילד לוקח אותה הלאה לחיים. זאת אומרת, זה כבר לא להמשיך את ההשתקה ואת הטאבו ואת ההסתרה ואת חוסר יכולת להתמודד, אלא זה כבר משהו אחר. נכון, זו למידה מאוד משמעותית, וזה כוח. הילד מקבל את מתנת הכוח שהנה עם החרדה הכי גדולה שיש לנו בחיים, הפחד הכי גדול, פחד מוות, אני התמודדתי איתו, הייתי חלק ממנו, ואני בסדר. נכון, הרי מדברים על זה שפוסט טראומה, היא נוצרת הרבה פעמים ממצב טראומטי, ושהאדם חוסר אונים מאוד גדול מול המצב הטראומטי. ופה בעצם אנחנו מנטרלים את החלק הזה של החוסר אונים, כשאנחנו נותנים לילד להיות משמעותי בטיפול. יש איזה משהו קטן כזה שלא קשור לילד, אבל קשור מאוד למה שאמרת עכשיו. סיפור על מישהי שליוותה את אמא של בעלה, היא גרה אצלם בבית, היא מאוד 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 פחדה מהרגע שהיא תמות, לא האישה החולה, אלא אשתו של הבן,
והיא סעדה אותה באמת, היא טיפלה בה, היא והבת שהייתה מגיעה לבקר, הם טיפלו בה מאוד מאוד יפה, ושתיהן פחדו, גם הבת וגם הכלה. פחדו מרגע המוות, מה יהיה? במיוחד הכלה, כי הייתה שם לבד בבית. ועברנו גם תהליך מקסים, ודיברנו על זה שהן מאפשרות לה את תחנת המעבר הזאת בעולם הזה, וכמה זה משמעותי שם רק להיות איתה. ואחרי שנפטרה, באתי לשבעה ודיברתי איתם, והכלה אמרה לי, עכשיו, אחרי שעברתי את הדבר הזה, אני יכולה לעבור כל דבר בחיים. והדרך שהיא אמרה את זה היה עם כזו עוצמה, שראית זהו, היא כבר, זה שיעונית כזה, נגעתי ונשארתי בחיים. ממש. עם כוח גם, לא רק נשארתי, לא רק לא מתתי. זה נותן המון כוח להישאר בחיים, ולגלות שאתה יכול לזה, שזה לא מתים מלהיות בקרבת מוות. בדיוק, וגם יש המון דברים, זה גם לא, המוות הוא לא רק מוות, הוא לא רק בן אדם מת. המון דברים קורים שם, כי הפחד שלנו על מוות, אבל כשאנחנו רואים את כל הדברים שקורים שם, לצד המוות, אז הפחד פשוט מתמוסס. אני חושבת שכשמדברים, אז באמת הפחד לא משתלט על הכל. הפחד הוא שם, אבל הוא רק פחד. אז יש פחד שם. ויש עצב, ויש אהבה, ויש כעס, ויש תסכול, ויש החמצה, ויש שמחה, ויש הוקרת תודה. פתאום יש מקום להמון המון דברים, כי מוות זה באמת הכל, כל הדברים כולם. ואז כשיש שיח, מה שנשאר אחרי המוות הוא לא רק הפחד, הוא באמת האדם עצמו, הרוח שלו, שהיא לא הייתה רק מוות, פחד ועצב, היא הייתה אהבה בגדול. וגם כל הדבר באמת שנוצר שם בעקבות הגסיסה של אותו בן אדם. אם ילד עכשיו מלווה את ההורה ותומך בו, אני עכשיו נמצאת בימים אלו, במשפחה באמת עם מסירות מטורפת, שמלווים את האבא, שהוא בן אדם צעיר, ושני הילדים שלו עם אשתו, מלווים ועוזרים, והם חלק, מה זה חלק בלתי נפרד בטיפול? הם חלק משמעותי כמו האמא בטיפול. מדהים. בסופו של דבר, אותם ילדים יצאו מתוך החוויה הזו, עם תחושת משמעות, עם תחושה של חיבור, עם תחושה של נכון. כל הנתינה שהם זכו לתת לאבא שלהם. ואם הם לא יהיו חלק מהטיפול, כל הדבר הזה היה נמנע מהם. ואז הם רק היו בתוך אובדן. זה חיבור עמוק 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 לחיים. עמוק מאוד. זה פשוט עמוק מאוד. טוב, אני חושבת שנתת גם את פה מתנה מאוד מאוד משמעותית. מקווה שהיא לא תתפלץ. תובנות עמוקות לדבר הזה של ילדים בתוך השדה הזה של המוות. שיר לסיום. אז נקרא את השיר קרוב לוודאי של המשורר המופלא אלי אליהו, שהוא גם בן הזוג האהוב שלי. קרוב לוודאי. קרוב לוודאי שגם אילו היית חי, לא היית לידי, בשעת הבוקר הקרה הזאת, אלא עמל תחת גשם הנסורת בנגריה הקטנה. קרוב לוודאי שאפילו לא הייתי מתקשר לשאול לשלומך, ודבר לא היה דוחק בנו להיפגש פתאום באמצע יום העבודה, לפני שינסר הזמן את החיים לשניים, ופטישי הגעגוע ידפקו בליבי מסמרים קשים. טוב, אז תודה. כן. וניפגש בפרק הבא. ניפגש בפרק הבא.